אהבה כמו שלנו נוגעת רק פעם אחת בחיים, בחיים כמו שלנו זה קשה להחזיק פה ביחד שנים. היא עושה לנו רעש ואז מלטפת כמו הגלים, היא יודעת לגעת ועד שהגעת לא נגעו בי שנים כמו שבי נגעת. את מה שבפנים לא יסבירו גם 1000 שירים. איך שאתה באת כל רגע איתך מנצח הכל בחיים. אהבה כמו שלנו נותנת ללב להרגיש באמת, לאהוב בכל רגע, לרצות את הנצח מבלי לפחד. היא עושה לנו שקט, לפעמים גם צועקת, בסוף זה נעים. היא יודעת לגעת ועד שהגעת לא נגעו בי שנים כמו שבי נגעת. את מה שבפנים לא יסבירו גם 1000 שירים. איך שאתה באת כל רגע איתך. birthday to you, אני אוהבת אותך, מזל טוב ליום הולדתך, איזה כיף שנולדת, והייתי אימא, עשית אותי אימא, כן אימא. אוהבת אותך מאמי, עוד מעט תהיה לך ילדה ותעשו חיים ויהיה לך הרבה נחת ובריאות, אתה ושני, ויהיה לכם כיף, שיהיה לך הרבה מזל טוב, שאלוהים ייתן לך כל הזמן אור בדרכים שאתה תהיה בהם ותדע מה להחליט ולהיות. ואמא אוהבת אותך מאוד ותעשו חיים ורק בריאות מאמי, רק בריאות. בלי בריאות אנחנו לא שווים שקל. משה בן יקר, מזל טוב ליום הולדתך, יום הולדת 40, שמחים ושיהיה לך כל טוב ושתקים משפחה, תצעד קדימה ויהיו לכם חיים מאושרים. ואיך עברו 40 שנה כפרה. משה, הרבה מזל טוב עד 120, שיהיה לך המון אושר, בריאות ונחת, שאתה ושני תהנו מהילדה שהולכת להיוולד, ושיהיה לכם עוד הרבה ילדים בעזרת השם, שתהנו אחד מהשנייה ותאהבו אחד את השנייה כל הזמן. אמן. אוהבת אתכם. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة، سنة حلوة يا جميل. מושון האח הבכור והחמוד שלי, המון מזל טוב. אני מאחלת לך בריאות, אושר, הצלחה, שמחה, שתצעד בדרך המלך כמו שאומרים, ושתהיה לראש ולא לזנב. וזהו, נשיקות, ואני מאחלת לך זוגיות טובה עם שני, ושתגדל ותפרח, וזהו, ותהיה בריא ומאושר, לבבות ונשיקות, ותודה לך אחי הגדול. כל טוב. משה, מזל טוב, רגל יום הולדת 40, שיהיה לך המשך שנים מאושרות, שתצליח, בריאות, פרנסה טובה, אושר וכושר. הרבה ילדים בעזרת השם. הנה ילדי, הנה כי החושי לי. משה, מזל טוב, המון בריאות ואושר, ואני מאחל לך שתהיה מאושר ושתצליח בכל מעשה ידיך. אוהבים אותך אח יקר שלנו, הגדול שלנו, ורק בריאות כפרה עליך. מה, נשאיר לו עוד איזה שיר? הכתור שלנו,
הוא לי חבר, הוא לי יחידה. הקטור שלנו. בן 40. הקטור שלנו, ואנחנו אוהבים אותך. הקטור שלנו. תמיד מסמר, המסיבה. יאללה, מזל טוב מן הילדים. למשה חתננו היקר והאהוב, המון מזל טוב, הרבה בריאות, אושר, שמחה והמון המון הצלחות בכל אשר תפנה עם שני המקסימה, שבעזרת השם תזכו לגדל ילדים מדהימים ומשפחה לתפארת, שתהיה לכם פרנסה טובה. אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, זכינו בך, אתה חתן פשוט מדהים עם אופי מקסים, תמיד רואה חיובי וטוב בכל דבר, אתה יודע להעריך, השמחה שאתה משרה על הסביבה פשוט משהו יוצא דופן, תמשיך לשיר, לשמוח ולהיות אהוב על כל הסביבה ולשמח את כולם. אנחנו אוהבים אותך ומאחלים לך את כל הטוב שבעולם. למשה חתני היקר והאהוב, מאחל לך מזל טוב, בריאות איתנה, ביחד עם שני המתוקה. תמשיך להיות אדם חיובי ואהוב, שיודע לשמח ומשמח את הסביבה, וזו תכונה מאוד טובה, וזכיתי בך כחתן, ואני רואה בך כחבר. מאחל לך את כל הטוב שבעולם, ממני יהודה. מזל טוב משה. משה היקר, אין כמוך בעולם, הזמיר שלנו, המצחיק שלנו, של המשפחה. אנחנו אוהבים אותך מאוד, מאחלים לך ליום הולדת 40, המון אושר, בריאות, שמחה, בעזרת השם, עוד מעט גם מתנה חדשה לבית מיוחדת. אוהבות המון המון המון, עדי שירה. ביי. מזל טוב משה. משה היקר, המון מזל טוב, נחת, בריאות, יום הולדת 40, שמח, עד 120. אמן. שיהיה לך רק אושר ונחת, זוגיות מאושרת, בעזרת השם המון ילדים. ועכשיו אוריקי רוצה לברך אותך. אז אני מאחלת לך שתמיד תהיה מאושר, שמח ובריא, שיהיה לכם כיף ביחד ותצליח ותצליחו יחד. אוריקי, תמך? מזל טוב משה, בריאות, אושר, שמחה, שיהיה לך הרבה ילדים מתוקים, ושתגדל עד 120. והראלי רוצה לברך? מה אתה מאחל למשה? שיהיה לך אופנוע ומכונית ומתנה ועוד מכונית. ותגידי הרבה בלונים, הרבה מתנות. והרבה בלונים מהרל והרבה מתנות מהרל ומזל טוב. והרבה אופניים והרבה אופניים. מזל טוב, ביי. טייק 453. יאללה, די, עכשיו ברצינות. מושון, אח שלי היקר. מזל טוב כפרה, אנחנו אוהבים אותך. המון מזל טוב. עד 120. מאחלים לך בריאות, אושר, נחת, פרנסה. זוגיות טובה. עם שני המדהימה. שתרחיבו את התא המשפחתי שלכם. ושיהיה לכם רק טוב. אנחנו אוהבים אתכם. זהו, אנחנו צריכים, קיבלנו הוראות לעשות את זה דקה, אין מה להגיד, אין. מאחלים לכם רק טוב ואושר. מזל טוב מושון, אנחנו אוהבים אותך, בריאות ואושר. ליה, משהו? שתמיד תהיה מאושר עם שני ובעזרת השם. בידיים מלאות, שהכל יהיה קל ופשוט. אם הגענו לדקה, אנחנו אוהבים אתכם. מושי, מזל טוב אח שלי היקר, המון אושר, בריאות, הצלחה, שתמשיך להיות חבר נאמן, אח, מאחל לך כל מה שאני מאחל לעצמי,
בעזרת השם, ילדים, משפחה. אוהב אותך המון, אחי. המון, מעריך אותך. ושיהיה ים של מזל. בריאות, אושר, שמחה, שכל מה שאתה שואף לו יתגשם. אוהבים אותך. אוהבים אותך מושון.